לפעמים גם אני מרגישה שלא צריך דיבורים. רק חיבוק אחד והכל יהיה בסדר. אפשר? חיבוק אחד. את מצוינת. אתה חושב שיחבק אותי? אני חושב שאת לא נורמלית. איך את עושה את זה? עושה את מה? וואו. Nice to be to join us. What's going on? They found a body. Where? Notify the family. Organize the transfer of the body and coordinate it with Tel Aviv. Sure, I'll get on to it. מה? יש לך לא מתנרת ככה. מה? את נראית? איפה היית? למה את כולך מחויכת? דנה, מה את רוצה ממני? אני כרגיל לגמרי. את השתוללת. אני לא מאמינה, אימא. אני מספיק עם השטויות שלך, את הנורמלית. עם מי? די. די, לא עכשיו. בונה, את כזאת שרמודה. את השרמודה הכי גדולה בעולם. אימא. זה נכון? בוא נעת אימא של כל השרמודות. תספיק עם זה. את רוצה? מחפשת לריב. אוקיי. תנסי. עכשיו. כן. את... רגע. אתה מוכן לקום כבר, דורון? לא, שרון, תביא אחת. אוקיי. אמיתית, שאת מתכוונת. אתה מוכן לקום כבר, דורון? אחלה. טוב. כן, כן. וואי, זה מעולה. את לא, את עוזרת לי בטירוף. מה, בכיף. אפשר לשאול מאיזה גיל את פעילה מינית? 14. אתה? עם מי זה היה? שכן. ספרי לי את זה. כמה פרטים אתה רוצה לדעת, דוקטור אוסטרובסקי? אני לא רוצה שתהנה יותר מדי מהסיפור. אני רוצה להבין. את מפלרטטת איתי? ואם כן? אני לא יודע על מה את מדברת. אני מדברת על זה שבמקום לזה אין לי את השכל יש אופציה אחרת. כאן, עכשיו, לשטיח שלך, על השולחן, נגד הקיר, אתה תחליט. בעוד שעה, כשאמא שלי תאסוף אותי, תיקח ממנה 400 שקל. מה אתה אומר? דיל טוב, לא?